בעל התניא אומר שהמרגלים אומרים רגע אחד, עד היום, איפה היינו? במדבר. עם איזה הנהגה? הנהגה ניסית. ניסים גלויים. חיו בניסים גלויים. בהרה של מרים, ענני כבוד, מן. אתה רואה את האלוקות. לא זורעים, לא קוצרים, לא עובדים. לומדים תורה מפי משה רבנו, 70 זקנים, אהרון הכהן. בואי נע, גני עדן עלי אדמות מחוברים לשטקר, לבורא 24/7, בלי הפסקה. פתאום נגיע לארץ ישראל, נתחיל לחרוש, נתחיל לזרוע, נתחיל לקצור, נתחיל להיות בעלי ממון. בואי נע, אנחנו נשכח את הבורא. לא רוצים. רבותיי, זאת אומרת שמתוך רצון לעבוד את השם, אתה יכול להיות רשע. אתם מבינים מה שאני אומר? אתה מתוך רצון, כביכול לעשות את רצון השם, אתה יכול לעשות בדיוק עבור מה שהשם רוצה. בעד עקב שדר החמנה למלאך, למה אתה מתעסק בחשבונות שמיים? הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלך בארץ ישראל, כי תבואו אל הארץ ותעתם כל עץ מאכל והרלתם אורלתו. אני רוצה מצוות אורלה, מצוות התלויות בארץ. תעשה את זה.